טוב, אנחנו עכשיו בראיון בלעדי בראש חודש מוצא שבת עם הרב עובדיה חבא. תן לנו איזה מסר לאומה, מה המסר שלך לכל האנשים שיתנו, שיתנו אוכל, גבינות צהובה? שעדני ומשיח, במיוחד שאני חי בזכות זה. בשנת 99 פרופסור וקסנר בהדסה עין כרם אמר לי, אני נותן לך עוד שבועיים לחיות אחרי הקרנות ואחרי כל מיני טיפולים. אמר לי, זהו, התחנה האחרונה. באתי לפה לרבי שמעון בר יוחאי, ובכיתי ובכיתי ובכיתי, תושיע אותי, אני אהיה העבד שלך לתת פה אוכל ולעזור ליהודים. אחרי 6 שנים הפרופסור שמע שאני חי, שלח לי מכתב, אם אתה יכול לבוא שאני רוצה לראות אותך. נסענו לירושלים, אני ואשתי, אותו יום פרופסור וקסנר בהדסה עין כרם לא עבד, חיכה לנו, רואה לי את כל הטפסים, רואה לי את כל הצילומים, רואה לי את כל מה שעברתי. אמר לי, אם אתה חי זה הריבונו של עולם נותן לך לחיות. והוא צעק, והוא בלי כיפה, ריבונו של עולם נותן לך לחיות, לפי הרפואה אתה אין לך סיכוי לחיות. זה חוטות, כל נמעט.